יש רק מתחיל להתארגן, שמונה דקות עד שהמונית למטה, שבע חברים בלימוזיין. לפני שש בבוקר אני לא חוזר הביתה, חמש בחורות נכנסו לרחבה, ארבע שניות נכנס למות של מכונה, שלוש מהן תפוסות, שתיים בתמונה. חייב להאמר על האחת הנכונה, חייב להאמר על האחת הנכונה, חייב להאמר על האחת הנכונה. שיהיה אפשרויות פה לידי ברונטה, זורק את הכדור, מנצח ברולטה, ברולטה, ברולטה.